שוב, הוא אמר שהשנייה הוא מגיע. סבבה, שאלת על הגבינת קשיו? אין להם. טוב, משבוע הבא אני טבעונית בדוק. הבנתי לך טונס. סבבה. שלום. היי, באתי להתרים כסף לגן ילדים שנפגע פה מקסאם. יש לכם כמה שקלים? סליחה חמודה, אין לי כלום, אנחנו סטודנטים, ולא... אז מה זה? זה למשהו אחר. לתרומה אחרת? מה זה? מה היא רוצה? היי, את לא עשית פרח לזהבה מבב אחת? נכון, תמסרי לדש, חמודה. לקחו אותה לחולות. טוב, חמודה, אנחנו ממש חייבים לחזור ללמוד, אז שיהיה בהצלחה. תודה. ללמוד מה? איך להפריח את השממה? זה מה שכל האיכותיים כמוכם לומדים בתואר ראשון בקולוניאליזם? טוב, קחי כמה שקלים, שחררי אותנו, קחי. אבא התקמצן השבוע? לא סיפרת לו כמה אתה חוסך בזה שאתה גר בפריפריה? מה את יודעת עליי בכלל? מה את יודעת? אני עשיתי שנת שירות בקריית מלאכי לפני הצבא. וואו, זה בטח מה זה הרשים את החברים שלך? גם אחלה שירה לקורות חיים. ומה איתך, דפני ליף? גם את הקמת בית הספר באפריקה או שבאת לפה ישר מרוטשילד? אתם פה עם הפיצה? למטה אחי, למטה. תודה רבה. לא, אני בהלם. מי את חושבת שאת? את לא יודעת עליי כלום. אני מממן את עצמי לבד, אני לא לוקחת שקל מההורים שלי, גברת, אני עובדת, לומדת, עושה מלגה. אתם מריחים את זה? עוד השרון? יום טוב הזה שתרמתם. תגידו, גרים למעלה גם סטודנטים? מעולה. העיקר מצביעים לביבי כל שנה.